קודם כל נעים להיזכר. כבר עברו 27 שנה מתי שילדנו את היצירה הזאת פעם ראשונה. זה היה מין פרויקט משותף עם ציפי שלאט לאט טיפחנו אותו וקיבלתי חלקים לאט לאט לאמסטרדם ולמדתי את הדבר המשוגע הזה. אני באמת חושב שצריך מוח קודח בשביל להמציא מין דברים כאלה כל כך מיוחדים, כל כך יפים, כל כך מרגשים, עבורי כמובן. אני חושב שאנשים היו מרותקים, ומה שאני יכול להגיד שבן אדם נולד פעם אחת, אבל יצירה מורכבת כזאת, כל ביצוע שלה זה לידה מחודשת, וזאת הלידה השלישית, ואני מוכרח לומר שהילוד משתפר מפעם לפעם, והביצוע הנוכחי היה באמת ברמה נהדרת, חבל שזה לא היה באולם יותר טוב, אבל מכל כל המשתתפים ביצעו דברים מאוד מיוחדים, מאוד מורכבים, כי היצירה היא כזאת, אבל היא דורשת באמת יכולות שהן לא שכיחות. זה דורש באמת אנשים, קודם כל שמאיפשהו מוצאים את האומץ לקחת על עצמם מין משימה כזאת, שהיא לא מובנת מאליה. זה לא עוד מדרגה, לא עוד שנסונה, עוד מוטט, עוד קנטטה, גם אם מודרנית, פה באמת, וכל זאת בערבית, דאבוני רוב הישראלים לא יודעים ערבית, כן? אז אני נפעם מכל הדבר הזה, אני מלווה את ציפי מזה שנים רבות, ועשינו דברים נוספים ביחד, מסוגים שונים, ואני חושב שכל מי שמגיע לשיתוף פעולה איתה, ורואה את הנחישות שלה, את ההתמסרות שלה, את הכישרון, והיכולת לתמוך ולעזור ולארגן ולממן, ומה לא, וכל זה כאשר מכון בעצם עומדת מלחינה שכל מה שהיא צריכה לעשות זה לשבת בבית ולכתוב. אבל זה לא מסתדר בימינו ככה, וידע בכל. אז אני רק יכול להלל בכל צורה שהיא את הביצוע הזה של היצירה הנפלאה הזאת.